כשנכנסו אביסינו לקרן ביבנה אמרו, עשידו תוירו שתשתכח מישראל. ואומר רב שמעון בן יוחאי שלא תשתכח, שנאמר כי לא יצא שוכח מפי זרעו. החכמים אמרו שעשידו תוירו שתשתכח מישראל. הם ראו באורך הגלות כמה לאיזה הסתרה עם ישראל יבואו. רבינו מביא בתורה שהעניין של שכחה סתוירו זה נקרא הסתרה, שהשם מוסתר מאיתנו, שוכחים מהדבר, שהשם יסבורך הוא מוסתר מאיתנו, שביס השם לנגדי תומד. אדם צריך לדעת תמיד שהשם יסבורך נמצא. אדם צריך לתאר לעצמו שהוא עומד בפני השם. זה שאדם שוכח מהשם יסבורך, זה עניין של הסתורת. ורב שמעון בר יוחאי אמר, כי לא יצא שוכח מפי זרעו. אפילו שיגיע למצב של הסתורת, והסתורת שבתוך הסתורת, אף על פי כן, התוירו לא תשתכח מפי זרעו. זה באמת כתוב בפסוקים האלו. יש בדברים, בסוף דברים, חומש דברים. חוק. יש על יד זה עוד חומש. כתוב כאן בפסוקים, ויאמר השם אל מוישה אנקור בו יומי חול עמוס. השם אמר אל מוישה שקור בו יומי חול עמוס, קרויס ישוע. אז השם אומר לו מה שיהיה באחיס היום עם מנחו שויכב עם אבי סכו וקור מור מזה. ואז יהיה בחורו אפי בוי, ועזבתי עם, והסתרתי פונה עמם, בוי הולך הויל, ומצאו אור רויז רבויז וצורויז. ואונו יחי אסתר אסתר פונאי, ביו עם ההוא. ואתו כיסו לכם מסעשירו הזויז, ואויו כי תמצאנו איסוי רויז רבויז וצורויז, ואונסו עשירו הזויז לפונו ולעיד, כי לא יצא שוכח מפי זרעו. זאת אומרת, אפילו, אז רש"י אומר, הרי זו הפתוחה לישראל, שאין תוירו משתכחס מזרעו לגמרי. זה הפתוחה, מה שכל החכמים ראו ואמרו שעשידו תוירו שתשתכח. הם דרשו מזה מפסוקים, ורב שמעון בר יוחאי אמר חס ושלום שתשתכח תוירו מישראל. הוא הבטיח שהתוירו לא תשתכח, שנאמר כי לא יצא שוכח מפי זרעו. וכמבויור בזויר, באי חיבור דיו ספר הזויר, נפקום בי מינגולוס. כל העניין הזה של הגולס הוא, הרי כל הרואים הרי, שכל הדברים מדברים על הגלות. כל הפסוק מדבר על זה, כי הביאנו אלו אדום אשר נשבעתי לאבוי סוף. השם יביא את עם ישראל לארץ ישראל, אבל עם ישראל יבואו לירידה גדולה, ופונו אלוקים אחרים ועבודום, וניעצוני ואיף ארץ בריסי, ואויו כי תמצאנו איזו רער אבו איזרויס וצורויס, זהו הגולס. על זה בא רב שמעון בר יוחאי, על זה אומרת התורה, כי לא יצא שוכח מפי זרעו.
כי בזוי הרבה איפקו מגולוסה. הריחס הגולוס הוא בזמן שחס ושלום עם ישראל מגיעים למצב כזה ששוכחים מהשם. כששוכחים מהשם מסבורך זהו הגולוס. הצרות של הגלות, האבונות גרמו את הגלות והצור של הגולוס מביא שישכחו מהשם לגמרי. ואף על פי כן, ואונסו השיר הזויס, כי לא יש שוכח מפי זרוי. זה רב שמעון בר יוחאי. ורבינו, מדברי רבינו מתבהר, למה באמת החכמים לא דרשו את הפסוק הזה? כי רב שמעון בר יוחאי, הוא דווקא דרש מהפסוק הזה, כי זה היה תלוי בו. כדי באמת שהתורה לא תשתכח מעם ישראל, היו צריכים לעשות משהו. כי מבואר בזוי ארבעה חיבור את דיו ספר הזוי הריסקים במינגולוסה. רב שמעון ידע שהוא מחבר זויאר, סיסרי טוירו, על די זה. אז הטוירו לא תשתכח מעם ישראל. ראינו הרי אתמול בפרפרויס לחוכמו, הוא אומר. האבוידה היא להפוך את הכל. מה שיש את הבחינה ונויכי אסתר אסתיר, שיש אסתורה ואסתורה שבתוך אסתורה, אבוידי להפוך את האסתר הזה, שיהיה נעשה מזה סיסרי טוירו. הטוירו היא שמרפכים את האסתר, שזהו העלמה, בזה שמגלים את הסיסרי טוירו, אז מתגלה הכל, אפילו בתוך האסתורה, מסגר לדעס כזה, שעל די זה איפקו מימינגולוס. על די זה יודעים מהשם מספורך מהטוירו הקדושו. ודווקא רב שמעון בר יוחאי הוא יכל להבטיח את ההבטוחה הזויס, היות ורב שמעון הוא זה שהיה שעל יודוי לא תשתכח הטוירו. כי הוא עשה את התיקונים האלה, בזה שהוא גילה את ספר הזויה. ואתו בו יורי ואובי נפלויס נסתורויש של תרויסינו הקדושו. כי על כן סומר רב שמעון יוחאי עצמוי. על זה הפוסוק לא יש שוכח מפי זרוי כי באמס. וזה הפוסוק בעצמוי מרומס ונסתר סויד הזה. שעל די זרוי של יוחאי, שהוא רב שמעון בן יוחאי, על יודו לא תשתכח התוירו מישראל. כי סויפה תיבוי של זה הפוסוק. כי לא יש שוכח מפי זרוי. אם אויסי אויסי יוחאי. וזה שמרמז ומגר להפוסות, כי לא יש שוכח מפי זרוי, מפי זרוי די כה. היינו מפי זרוי של זה בעצמו שהוא מרומז ונסתר. כאן מרומז בראש התיבס, בסויף התיבס, מרומז באסתר. העניין הזה של יוחאי לא כתוב בפירוש בתורה, אלא זה בסויף התיבס, כי זה מרומז באסתר. את האותיות יוחאי, שעל די זרוי של יוחאים, על ידי זה לא תשתכח התוירו, וזהו על ידי הסיסרי תוירו שרב שמעון בר יוחאי גילה. על די זרוי של יוחאי, שמרומז בזה הפוסוק בסעיף התיבס, שהוא רשבי, על יודוי לא תשתכח התוירו, כי בזוי ארדו יפקו מגולוסו. זהו הסוד שמרומז דווקא בסעיף התיבס. הסויף הטייבס הוא האסתר יותר גדול מהראש הטייבס. אז במילא שם המרומס, מרומס וניסתר הסויד הזה, שעל די מי לא תשתכח התוירו, על די זרוי של יוחאי, שהוא רב שמעון בר יוחאי, כי בזוי ארדו יפקו מגולוסה. אז בוודאי, כמה חשוב הוא מי שזוכה, שיהיה לו שיעור להגיד, ללמוד את הזוהר, אפילו שקוירים. אפילו כשקוראים את הזוהר, זה גם כן דבר מאוד גדול. כי ידוע שפעם היו עם ישראל מאוד נוהגים לקרוא בזוהר. בזמן, בפרט בעדות המזרח, זה היה דבר פשוט,
שהיו מתפללים בבוקר, וכך כתוב בספרים, שהיו אחרי התפילה, היו לומדים את החוק, והיו מחלקים את הפרשה לפי הזוהר, והיו קוראים בזוהר. בוודאי יש את העניין של הלימוד של הזוהר, שהיו תמיד היו בעם ישראל, שהגו בספר הזוהר וידעו את סודות התורה, הארי הקדוש גילה סיסרי תוירו, הרמק עשה פירוש גדול על הספר הזוהר, היו כאלה שגילו את הנסתרות שיש בספר הזוהר. אבל גם כן ידוע בכל הספרים הקדושים, קריאת הזוהר הוא גם כן דבר מאוד גדול. ואין אומר שעל די שקוראים בזוהר, קוראים אפילו בקריאה, הלושן של הזוהר מאוד מעורר את הלב. אשר רב שמעון בר יוחאי אומר תמיד, זכו אמן, איזה זכות זה לאלו של הוגים בתורה, שמקיימים את המצוות. ומה שהוא אומר גם כן, ויילון, ואי למי שעובר על מצוות התורה, כל זה, הלשונות של הזוהר, מאוד מעוררים את הלב להימשך אחרי השם. אז רב שמעון בר יוחאי אומר, על ידי הזוהר יפגעו מגולוסה. אלו שיגעו בזוהר, אלו שיקרו בזוהר, ואפילו עם ישראל, מי שלא לומד בזוהר. זה שרב שמעון בר יוחאי גילה זוהר, שיש סיסרי תוירו. אז על ידי זה נעשה העניין הזה, כאילו יש שוכח מפי זהרוי. כי תמיד היו מתגברים בעם ישראל, אלה חכמים, פילוסופים, אפיקורסים, שהיו רוצים לעשות את התורה, שהתוירו היא רק פשוטוי, פשטות התורה. וכל העניין של הזוהר בא לגלות לנו שהתורה היא לא כפשוטוי. יש בזוהר הקדוש בפרשס בעלו יסחו, אומר רב שמעון בר יוחאי כך, מי שחושב שהתורה היא כפשוטו, אז מהו הגדולה של התורה? הוא אומר, יש ספרים של הגויים, שיש סיפורים יותר מעניינים ממה שכתוב בתורה, זה הלשון של הזוהר. אז זה לא העניין של הפשטות, אלא זה... יש עניין של פשוטו של מיקרו, אבל העיקר הוא להאמין שיש נסתרות בתורה. כי האפיקורסים, החכמים, החוקרים, היו תמיד לועגים על התורה. רב שמעון בר יוחאי גילה סיסרי תוירו לדעת שכל מילה בתורה, מה שכתוב, יש בזה סודות עמוקים, יש סודות התורה. בתורה הרי יש חסרים ויש מלאים בתיבות. לא כל התיבות הם שווים, לפעמים התיבה הזאת היא חסרה, לפעמים היא מלאה. יש מילים בתורה שיש עליה נקודות. זה הכל לפי סוד יצוי לסתוירו, וכתוב את הסוד לסתוירו בזוהר הקודש. זהו העיקר, העיקר לדעת שיש סוד לסתוירו. כשיודעים שיש בתורה סודות, אז יודעים גם כן שגם בכל הבריאה יש הרבה סודות. השם ברא את העולם על ידי התורה, יש הרבה דברים שאנחנו בכלל לא יודעים מה שנעשה בעולם. רבינו אמר כך, השם הוא גדול, אבל לא יודעים כלום. השם הוא כל כך גדול, ועדיין לא יודעים איך השם יסבורך מנהיג את העולם. יש לפעמים דרכי השם שאי אפשר להבין, יש לפעמים שרואים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אחרים נבלו מהמציאות הזאת, איך ייתכן? כתוב בתורה, בפשטס כתוב בתורה, אם בחוקותיי תלכו, יהיה לכם טוב, אם לא, יהיה לכם רע. פתאום רואים יש מציאות אחרת גם בבריאה, שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אז מי שהוא חלש והולך אחרי השכל שלו, הוא נתקל בקושייה וזה מרחק אותו מהשם. אבל כשאנחנו יודעים שיש סיסרי תוירו, לא הכל גלוי, נכון. יש מציאות כזאת, וזה אחד מהעיקרי האמונה, להאמין שהשם משלם שכר טוב לצדיקים על המצוות, ומניש על החטאים, אבל בדיוק מתי זה ואיך זה, זה אנחנו לא יכולים, זה לא כתוב מתי.
זה לא תמיד מוכרח להיות עכשיו. יש דברים שזה בסוד הגלגול. יש לפעמים רואים אנשים שבאים ונולדים והולך להם הכל חלק. רבינו אומר שכל המקיים מסתוירו מאויני, סויפו לקיימו מאוישר, זה גם בסוד הגלגול. יש לפעמים צדיקים כאלה שלמדו תורה מתוכויני כל החיים שלהם. אבל המאמר חז"ל, כל המקיים מסתוירו מאויני, סויפו לקיימו מאוישר, סויפוי, לא כתוב מתי, זה לא מוכרח להיות. עכשיו, זה יכול להיות הוא מתגלגל וסויפו לקיימו באוישר. רבינו אמר את זה בזמנו על הצדיקים. אז הוא אמר, אנחנו רואים שהצדיקים בזמנו התנהגו יותר בהרחבה, בעשירות. הצדיקים הקודמים היו יותר, כולה, היו עניים מרודים, היו עניים, לא היו צריכים כלום. רבינו אומר, זה בסוד הגלגול. כי קיימו את התורה מאויני, אז מקיימים מאוישר. זה נקרא סיסרי תוירו, שאדם לא חושב שהוא יודע הכל, הוא יודע שיש גם דברים נעלמים. זה מביא את האדם חוזק, שהוא לא יתבלבל. רבי נתן אומר בליקוט ההלכות, אם אדם היה רואה, בתורה כתוב שאדם נותן צדקה, השם מברך אותו. אם אדם היה רואה, הוא לוקח מטבע צדקה ונותן צדקה, הוא מיד מתברך, האם היה בחירה? כל אחד היה נותן, היה נותן כל היום צדקה כדי שיתאשר. אבל למה יעשה השם ברא את העולם בסוד הבחירה? אז אי אפשר לראות שהכל יהיה גלוי. יש סיסרי תוירו. וזהו גודל הכוח של רב שמעון בר יוחאי, שהוא גילה דברים נעלמים מאוד. ועל די זה הקיום של עם ישראל, שהתוירו לא תשתכח מישראל. מובא שאפילו אנשים פשוטים שאין להם קשר ישיר עם הזוהר, הם לא לומדים ולא אפילו לא קוראים את הזוהר. עצם המציאות שהזוהר התגלה בעולם, זה גילה נפלאות בעולם כולו, ועל ידי לא תשתכח התורה. כשרבינו נסע לאומן באמצע הדרך, לפני שרבינו נכנס לאומן, זה היה בחודש אייר. אפשר לקשר, זה היה באי אייר, כך כתוב. זה היה כבר סמוך לל"ג בעומר. ואז רבינו גילה את הסוד הזה. ואז רבי נתן אמר, בוודאי, רב שמעון בר יוחאי יש לו הנאה, איך שמצאתם אותו בתוך התורה. אז רבינו אמר, מה שדיברנו זה על יוחאי. אבל רב שמעון בעצמו הוא מרומז בפוסוק אחר. זה מה שכתוב בהמשך בדעת. שסויד רב שמעון בעצמוי, הוא מרומז בפוסוק אחר. כי דע כי התנא הקודש, רבי שמעון רב שמעון, בחינס עיר וקדיש מן שמאי נוחיס. עיר וקדיש. עיר וקדיש, הפירוש, עיר זה מלאך. מלאך ער. אצל המלאכים אין עניין של השינה. עיר וקדיש ירד מן השמיים. זה רושתי ושימון. כתוב שאחרי זה רבינו גם כן גילה איפה שמרומז השם שלו. רבינו אומר, ויש נחל נובע מקור חוכמה. נחל נובע מקור חוכמה זה פסוק במשלי, במשלי יותחס. ויש צדיק, ועכשיו יש נחל נובע מקור חוכמה. יש צדיק גדול שהוא מרומז בפסוק של נחל נובע מקור חוכמה. זהו הכל העניין של גילוי הדת. נחל נובע מקור חוכמה. כל התורות של רבינו זה היה לגלות את הדת, שעם ישראל ידעו שיש בורא עולם. לא ראינו אצל רבינו שרבינו היה נותן לאנשים שלו הרבה שפע. זה לא היה, היו מופתים. היו מופתים שרבינו גילה הרבה מופתים של ישועות, אבל רבינו תמיד היה מתפלל השם שישכחו את המופתים. מה? שישכחו את המופתים שלו. הכל למען הבחירה. אבל העיקר מה שרבינו רצה הוא
להאיר את הדת בבני אדם, שבני אדם ידעו שיש בו ירוי לו. שיש בורא עולם בעולם, יש מי שברא את העולם, ושעם ישראל צריכים הרבה להתחזק באמונה. בינו רצה לגלות דת כזה, שכמה שיודעים לדעת שעדיין לא יודעים. אמרתי איך קומו ואיר איך הויקו ממני. אומר רביני, אמרתי איך קמה, עיקר החוכמה היא ואיר איך הויקו ממני. לדעת שאנחנו רחוקים מהחוכמה. העיקר הוא כל הקושיות, מה שיש על השם, באופן כללי וגם לפרטיות. אדם פי לפעמים נתקל במבוכות, לפעמים נדמה לו לאדם שהוא עושה הרבה מסירות נפש, ואף על פי כן הוא לא זוכה לישועות. נדמה לפעמים לאדם שכתוב בספרים שזה סגולה, הוא עושה את זה וזה לא מתקיים. אדם מתבלבל, אבל זה אם אדם חושב שהוא יודע הכל. והוא עובד את השם לפי הדת שלו, אז הוא נתקע במבוכות והוא לפעמים יכול ליפול. אבל אדם כשיודע, הוא צריך לדעת, אנחנו לא יודעים כלום. רבינו הרבה פעמים היה אומר, אני לא יודע כלום. היה פעם שבס, שרבינו אמר, אני נשבע בשבס קודש, שאין אני יודע כלום. רבינו מדבר בתורה ששבת, אז זה הזמן שאפשר להגיע לחוכמה. לחוכמה הזאת שלא יודעים כלום, תכלס הידיע שלא היא נדע. זהו הכל הגילויים של הסיסרי טוירו. והתחיל מרב שמעון בר יוחאי שיבוא לגילוי, ובמשך הדורות זה התגלה יותר ויותר. עברו מאות שנים מרב שמעון בר יוחאי עד הארי הקדוש, שבוודאי הגו גם כן ידעו, גם בעם ישראל ידעו שיש סיסרי טוירו. גם בגמרא רואים שיש הרבה סתרי תורה. אבל לא הגו בזה וזה לא היה מפורסם. כשהגיע הארי הקדוש הוא גילה את הסודות של הזוהר, ואחרי זה היה הבעל שם טוב שהוא גילה עוד יותר את התיקונים של הקבלה. לעובדו למעשה איך לחזק נשמות נפולות, כפי מה שכתוב בספרים, היה הזמן שבעם ישראל האנשים הפשוטים, הרי הגלות הביא שהיו המון יהודים שהם היו מפוזרים בכפרים ובכל מיני מקומות, והיה להם אפילו מיין להתפלל, אלא היה מי שילמד לילדים שלהם תורה. היו הרבה, גם כן הרבה המערצים, ואז הם היו מבוזים בעיני עצמם, וגם כן לא כיבדו אותם בגלל שהם היו המערצים. אבל שם טוב בא לגלות שכל יהודי, באשר שהוא יהודי, יש לו נשמה אלוקית, והוא צריך לעשות מה שהוא יכול. אם הוא לא יכול ללמוד תורה, שיעשה מה שהוא יכול. ואם הוא רק שלא יהיה באיוש, שלא יהיה נפול בדעתו, ויחזק את עצמו במה שהוא יכול, הוא גם יכול להתרומם. לכן היה בכל הדורות שהצדיקים באו, והעיקר הוא לחזק את נשמות ישראל שבתוך הגלות נפלו בנפילות, נפילה אחר נפילה. הרי כתוב, הפסוק אומר, שעם ישראל יגיעו למצב של נופלו ולעשוי ספקום, שהיא תגיע למצב כזה של נפילה כזו קשה שהיא לא תוכל לקום. חז"ל דרשו את זה באופן אחר, נופלו ולעשוי סיב ליפול, ולקום פסולת ישראל. כל העבודה של הצדיקים, איך מרימים את הנשמות הנפולות. ביום ההוא אוקים מסוכס דוד הנפלס, שהשם יקים מסוכס דוד הנפלס. בזוהר הקדוש הוא אומר, הפסוק אומר, נופלו ולעיתוי ספקום, יגיע זמן כזה שבאמת הנפילה של עם ישראל יהיה כל כך קשה שהיא לא תוכל לקום. אבל מה יהיה? ביום ההוא אוקים מסוכס דוד הנפלס. מרמזים את זה בפסוק. הרי הגמרא אומרת, למה לא נאמר נון באשרי? כי הנון מרמז על הנפילה.
אז דוד המלך לא רצה לדבר מהעניין הזה של הנפילה של עם ישראל. אז לא נאמר נון באשרי. אבל פיקין אומרת הגמרא, חוזר דוד וסומכו ברוח הקודש, מה כתוב אחר כך בפסוק? סוימך השם לכל הנפלים. אז זהו הפירוש. עם ישראל אפילו מגיעים למצב כזה של לא יכולים להתרומם. אבל פיקין צריך לדעת, סוימך השם לכל הנפלים. השם סומך לכל הנפלים. רבינו הרי הקדוש אומר דבר נורא, שכל שבת, כשאומרים מזמור שיר ליום השבס, צריך להגיד את זה בכוונה מאוד גדולה. הרי מקבלים את השבת באמירת מזמור שיר ליום השבס. והראש התיבה של הפסוק, מזמור שיר ליום השבת, זה למשה. אז צריך לכוון למוישה. אז כתוב הרי הקדוש אומר כך, שבכל ערב שבת, משה רבינו, עם כל הצדיקים, החיים והמתים, יש צדיקים חיים, בכל דור יש צדיקים, ויש צדיקים מתים. בערב שבת, אז משה רבינו יורד מהעולמות העליונים, ביחד עם הצדיקים החיים והמעשים, להעלות את הנשמות הנפולות. תביא את השבת, כוונות, שאר הכוונות כאן. החלק השני. זאת אומרת, מזמור שיר ליום השבס. אוהו, יהודים כשרים כמו שאומרים, היו כל כך הרבה מתייגים במזמור הזה של מזמור שיר ליום השבס. ידוע הסיפור גם כן מהבעל שם טוב, נדמה לי שזה כתוב בכס השם טוב, שפעם היה, הבעל שם טוב הזמין את רב גרשן קיטובר, שהוא היה הגיש שלו, שיהיה אצלו בשבת. והבעל שם טוב התחיל להתפלל את המנחה של ערב שבס, ומאוד הרבה התמהמה בתפילה, הוא התפלל באריכות. גרשן קיטובר גמר את התפילה, ועוד לא עשה שניים מקרובי חותרגום, אז הוא עשה שניים מקרובי חותרגום, והרי הקודש לא גמר את התפילה שלו. עד שערך שהבעל שם טוב גמר את תפילתו, אחרי זה שאל רב גרשן קיטובר, מה אתה כל כך, התמהמהת כל כך בתפילה הזאת? אז הוא אומר, מה אני אעשה כשאני אומר מחיי המעשים? בפרקת מחיי המעשים באו אליי, אלפים ורבבות נשמות מתים, נפולים, שאני אעלה אותם. אז כתוב שרב גרשן קיטובר אמר לו, למה הם לא באים אליי? אז הבעל שם טוב עשה עם היד, ופתאום רב גרשן קיטובר ראה מה שהוא ראה, גם התגלה לו דברים, את האבוידה, מה שהבעל שם טוב עשה. זהו האבוידה של הצדיקים בערב שבת, שמעלים את הנשמות הנפולות. זהו מה שצריך לדעת, שקדושת השבת היא מאוד גדולה. כל אחד צריך לדעת, מתכוננים לשבת, אבל שבת זה זמן מאוד חשוב, שאדם יכול להתרומם. איפה שאדם נמצא על ידי קדושת השבת, הוא יכול להתרומם. הצדיקים, בפרט רב שמעון בר יוחאי, עליו נאמר שהחברה יקראו לו שבת. זהו הצדיקים שהם בבחינה שבת. כל הנפילות זה בששת ימי החול, בעולם הגשמי. אבל הסיסרי תוירו זה בא מהעולמות העליונים. העניין של שבת זה מאינו לומדה. מאינו לומדה אין את הנפילות האלו, אין את ההסתר הזה. השם ריחם על עם ישראל בגלות. הגלות זה החושך הקשה מאוד. בתוך הגלות השם שלח עיר וקדיש משמע ילוכיס. הוא הוריד מלאך. בתוך העולם הזה, הלך שלא שייך לעולם הזה. הייתכן אדם
היה 13 שנה במערה, לא אכל ולא שתה, היה לו מעיין וחרובים. ספרים שואלים אם השם עשה להם נס, למה לפחות לא עשה להם נס שנברא להם עץ מתמרים לפחות שמשביע יותר. אבל זה מראה על גודל הקדושה של רב שם ברוך הוא, הם לא היו צריכים כלום. הם היו מופשטים, אבל המציאות של גוף בעולם הזה צריך לאכול, אז נברא לו נס למינימום, שיהיה לו קיום עם חרובים. חוץ ממה שאנחנו לא יודעים איזה חרובים שהיה הוא עשה, אבל ככה מסבירים. וגם מעיין, מעיין של מים, היו קבורים באדמה כל היום, חוץ מהתפילה, היו בתוך האדמה. וככה זה לא היה אנשים, זה היה יהודי שהגיע מן השמיים, עיר וקדיש משמי נוחיז, ושתי ושימן. וזהו התקווה של עם ישראל. כל התקווה של עם ישראל, כל אחד כשמרגיש את הנפילה שלו, כל אחד שמסתכל באופן כללי, האדם מסתכל באופן כללי על עם ישראל, אומר, ריבונו של עולם, יש כל כך הרבה נפשות נפולות, ולפעמים אנשים מתייאשים, חושבים שאין תקווה. אבל יהודי צריך להאמין בכל יהודי, אי אפשר לדעת, כי לא יידח ממנו נידוח. שום נידח לא יהיה מעם ישראל, אפילו אלו שנפלו מאוד. שום נפילה לא שייך כלפי גדולת הנשמה. אדם יכול לצאת מכל הנפילות, רק צריך להתרומם. להתקיים בפשטות דברי התורה, ואז מה שהיה, אדם צריך, אסור לו להתבלבל, לא לשאול שאלות. הרי עד כדי כך רואים את גודל הרחמנות של בורא עולם, שכתוב בזוהר שיש חטאים שאין עליהם תשובה. אבל כן רואים אחרי זה בא אריה הקדוש והוא גילה תיקונים, אבל איזה תיקונים, כמה צרמות זה צריך לצום, לתקן איזה חטא, שאדם אפילו מייצום כל חייו. אבל אף על פי כן רואים איזה, שאומרים שיש איזה תיקון. בא רבינו הקדוש והוא גילה, שאומר שמה שכתוב בזוהר זה סוד, שאי אפשר להבין את הפשט. ורבינו אמר שיש תשובה על הכל, רבינו גילה את התיקון הכללי, רבינו גילה את העניין של אבו מי שיבוא על קברו, ויאמר את עשרה מזמורי תהילים, הוא יניח את עצמו באורך וברוחב, ויעשה מה שהוא יכול כדי להוציא את האדם הזה מהשואל התחתיס. זהו הצדיק שהבטיח שהוא ערב, הרוי ועבד חולטוי ועל ישקוני זיידים. כתוב שהשם רצה לברוא את העולם, היו המלאכים שאמרו שהאדם יכתב שלא יברא אותו. היו צדיקים שלקחו על עצמם ערבות על הבריאה, שאף על פי כן יחזירו את כולם לעבודת השם. אז כתוב, זהו הנשמה של רב שמעון בר יוחאי, שהבטיח שהתורה לא תשתכח מעם ישראל. מתוך הירידות, משם יתגלה כבוד השם, תשובה תמיד, שארי תשובה זה תמיד מועיל. בפרט ביום הזה ל"ג בעומר, זהו היום הגדול מאוד. עם ישראל מאוד שמחים, כי באמת זהו השמחה הגדולה. חס ושלום, מי שחושב שיש נפילות שאי אפשר להתרומם, אז זה בעיה איך יכולים להיות שמחים. אבל שיודעים שאין נפילה בעולם, תמיד אפשר להתרומם. כשאדם רואה את הבעיות מסובכות של משפחות חשובות, בפרט מה שהיה ברוסיה, כל הגזירות הקשות שהיו בעם ישראל. איזה כששומעים איך שיש צאצאים של כל גדולי הצדיקים שנפלו כל כך שהם כמעט לא יודעים שהם יהודים. ואף על פי כן, הם ידעו את זה. היה זמן כשרצו לגזור את הגזירות ברוסיה, ככה שמעתי שהיו הצדיקים ישבו, והיו כאלה שאמרו, למה בשביל מה שיהיה לנו ילדים בעולם? אבל רבינו אז אמר, יהודי צריך שיהיה לו ילדים ושיהיה לו הרבה ילדים. משיח יבוא ויתקן את הדור, אז הוא יביא על ידי זה את כל הנשמות
הוא יתקן אותם. יש תקווה לעם ישראל, אסור להתייאש. בכלליות צריך לדעת שתהיה גאולה, אם יש גולס, יש גאולה. תהיה בסוי ארבו יפקו מגולוסה. תהיה גאולה לעם ישראל, מתי ואיך, אין קושיות. מי שחושב שהוא יודע כל החשבונות, אז זה עובר קצת זמן, הוא מתייאש. אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. השם כשירצה הוא יביא את הגאולה ותהיה גאולה. השם ברא את העולם בשביל כלל ישראל בראשיס, בשביל ישראל, בשביל הטובו. אין דבר כזה שלא תהיה גאולה. אין דבר כזה שהשם לא יעלה את נשמות ישראל. מתי ואיך? אז הם מתפללים שיהיה ברחמים. ובוודאי שיהיה ככה. זוהר דויף כמונגולוסי ברחמי. על די הזוהר תהיה את הגאולה ברחמנות. זה מה שרב שמעון בר יוחאי אמר, שלי לא דן אף אחד, לא אפילו לא הבזנה של מעלה. קראנו אתמול בזוהר כתוב. אז כשיש דין, יש שתי צדדים. יש מקטרגים, ויש כאלה שרואים את החובות, והם מלמדים לקף חובה. יש אפילו מלאכים רואים את הזכויות ומלמדים לזכות. וכשיש את הבעיה הזאת, אומר הזוהר, אף אחד לא יצא מהדין כמו שהוא היה רוצה. יש מיד הסדין שמקטריק. רב שמעון בר יוחאי אמר לי, לא ידונו אף אחד, רק השם לבד. והשם הוא רק טוב. השם הוא רק רחמים. שופטין אלוקים, שרק השם ישפוט אותו. אז זהו מה שכתוב, שהכוח של הצדיק, שרק השם שופט אותו, שאין את העניין הזה של ההסתכלות על הרע בכלל. הצדיק הזה, שרק השם שופט אותו, הוא גם יכול לשפוט עם מצב כזה של לא להסתכל על הרע בכלל. ראינו בתורה שאומר שאדם צריך תמיד לראות את הטוב, לא להסתכל על הרע, לדון לכף זכות. ראינו אומר אפילו אם אדם רואה רשע גמור, שלא יראה את הרע שלו, אלא שיתקשר עם הטוב שלו על די זו יעלה אותו מכף חובה לכף זכות. ראיתי במדרש כתוב דבר נורא, במדרש אומר אפילו צדיק גדול, אם הוא מלמד חוב על עם ישראל, אז לנוליך אל השם יסבורך. אז אומר אליהו, מי לנו גדול, כך כתוב במדרש, מי לנו גדול מאליהו הנביא, כשהוא כתרג על עם ישראל, שעוזו ישראל את הברית, אז היה לו את העונש. אבל הפוך, אפילו מישהו קל שבקלים, כך כתוב, והוא דן את עם ישראל לכף זכות, אז הוא בכוח הזה הוא הולך להושיע את עם ישראל. זהו הגודל הכוח של הצדיקים, שיש להם כוח לזה. הם לא, יש כאלה שהאמת שלהם, הם אומרים את האמת. הם רואים שארוך אתה, אומרים ארוך אתה. אבל יש צדיקים שיכולים כל כך לדון לכף זכות, ולומר, לדעת באמת מה הביא את האדם, איך הוא נולד, מה עבר עליו. הרי יש דברים שאדם לפעמים מרוב צרות הוא משתגע. יש דברים שאדם נולד בסיבות כאלה ובאופנים כאלה. שהמקום גרם לו, ואי אפשר לדעת בכלל מה שעובר על בן אדם. בן אדם זה דבר מאוד נעלם. נוס אמר דבר כזה, שאחד ישאל אותי, אם שיהיה על הרמב״ם הקשה מאוד, אני יוכל לענות את זה. אבל להגיד פירוש על יהודי, יש קושיה על יהודי לפעמים, זה הוא לא יכול. פירוש על יהודי, זאת אומרת אי אפשר לדעת, בוודאי זאת אומרת.